סדר היום שלי, בדרך כלל 6:30 הבוקר, הילדים קופצים עלינו במיטה, מעירים אותי ואת אשתי, בסביבות 8:30 מתחילים את היום. אם זה יום של כנסת, אז מן הסתם נוסעים בכנסת ונכנסים לוועדות. אם זה יום שהוא לא כנסת, אז לפעמים יש לנו סיורים שאנחנו קבענו, כל מיני מפגשים שקשורים גם ביחס לוועדות שאני מתעסק בהן. מסיימים בדרך כלל 11 בלילה. האמת שאני תכננתי את זה משך המון המון זמן. תמיד היו לי הרבה רעיונות וכוונות טובות לשפר את המקום הנפלא הזה שאנחנו חיים בו ולעשות את המקום יותר טוב. ואני מבין שצריך לעשות את זה דרך הפוליטיקה. אני חושב שאני מרוצה מאוד. אתם לא תראו אותי יותר מדי צועק או עושה פרובוקציות. ואני רוצה לבנות את עצמי לאט לאט. והיה ואני אהיה מספיק טוב, אז אני מניח שמן הסתם ישמעו עליי קצת יותר, אבל אני רוצה לבנות את זה בצורה הרבה יותר מסודרת והרבה יותר פשוטה וצנועה. התקשורת יש לה חלק מאוד מאוד חשוב בלספר את הסיפור שלנו, אבל לפעמים אני נתקל בסיטואציות שהתקשורת לוקחת איזשהו זווית מאוד מאוד צרה ומנפחת ומוציאה הרבה דברים מהקשרם. במקום להתעסק במהות, אני רוצה שישפטו באמת את כל על עניינים מהותיים, פחות על האיך אלא יותר על המה. אני מכיר למשל את כל סרטי האיכות, הבורקס למיניהם, בעל פה, ממש בעל פה. ואני מאוד מאוד אשמח שתהיה לי ככה את ההזדמנות מדי פעם לצטט חלק מהסרטים האלה על בימת הכנסת. אני מאוד רוצה להיות במקום שאני יכול לבוא ולהשפיע מהעמדות שלי והראיית העולם שלי. העם הזה מאוד מאוד יקר לי, המדינה הזו מאוד מאוד חשובה לי, מאוד יקרה לי. אני מגדל פה ילדים, העם שלנו זה משפחה אחת ענקית, צריך לשנות ולשפר את המקום הזה שיהיה כמה שיותר טוב, ואני מקווה שאני אהיה בעמדה שאני אוכל להשפיע כמה שיותר.